יש את הרגעים שפשוט כאילו, אתה פתאום שוקע על המחשבות האלה. כשאתה לבד, נניח בחדר, ופתאום כאילו אתה יושב במיטה, וכאילו אתה חושב כאילו, וואו, אח שלי כבר לא יחזור הביתה. ואיזה קשה. אני גילי אוחנה. אני שקל אוחנה. אנחנו אחיות של אריאל אוחנה. אריאל נהרג. כי הוא נפל בקרב. בבארי. כאילו, מה זה מאוד חסר לנו. לאריאל היה חוש עסקי, ואיך אני אשיג את המיליון הראשון שלי לפני גיל 20. בבית ספר, נניח, הוא היה מוכר בדיקות קורונה. כן, בתקופה של הקורונה זה היה להיט. גם, כאילו, אריאל, כל מי שהיה מציק או משהו, ישר הוא היה בא וכזה עוזר, בדיקו היה. נניח פעם אחת, היה איזה ילד שהציק לי, כאילו, ממש. אז אמרתי לו, כזה לאבא, וזה אבא ששאל מי הציק לך היום, ואז אמרתי לו, כאילו, את הילד. ואז אחרי זה, כאילו, אחרי איזה יום, אריאל עושה לי, אל תלגי, טופל, טיפלתי בילד. ומאז הוא לא מציק לי יותר. הוא היה ממש כאילו אח טוב. זה לא אח כזה של ריבים, כמו שאני רבה עם שקד. הוא היה כאילו מטורף בלב השאל. וואו, הוא היה לו אורז בשר. ושווארמה גם. ושווארמה הוא יעשה מטורף. טעים. טעים ממש. ואם אריאל מכין את זה, כאילו לא עכשיו על עצמו כזה. כן, או לא, ולחברים שלו, וזה... הוא היה מכין בצלים ממולאים, ממש טעימים, כאילו... כן, ברמה, כאילו, כזה. אנחנו מתגעגעות לחיוך של אריאל. ולצחוקים. לצחוקים שהיינו עושים ביחד. אם אריאל עכשיו היה רואה אותנו, הוא היה צוחק עלינו. כן. כאילו, היה אומר כזה, מה? כאילו, מה אתן קשורות? וזה, כאילו... אתן מתפרסמות על חשבוני. כזה. השיר שאנחנו רוצות להגיש לו זה כשהיום הזה יחלוף. זה... שיר שנכתב לזכרו. של אריאל. זה מי שכתבה את השיר הזה, זאת עמית ביג'אווי, שהיא אחות של חבר של אריאל מהצבא. לי ספציפית קשה קצת לשמוע שירים שמזכירים לי אותו. רואי רגע. תמונה אחת, הגוף רוצה